הנה. היי יורילה, שומעים נכון? יופי, ברוך השם. זה המדבקה עם הכפפת. יאללה, טוב, מתוקים. אז רק נזכיר לכולם שגם בעזרת השם הסוגיה אחרי, אני אשתדל בקרוב לשלוח דף. סוגיה אחרי סוגיה של ברכת המינים, זה המשנה בדף כ"ח עמוד ב'. דברי רבן גמליאל של כל יום מתפלל אדם 18 ברכות, וכל העניין של הסדרת 18 ברכות. סוגיה, המשנה מביאה הרבה הרבה דברים שנעסוק בהם בהמשך. סוגיה שנתמקד בה זה מה שמופיע שם על הפתיחה, מעט על הסיפור הזה של הסדרה, שזה עוד סוגיה שאני מקווה ש... ככה נעסוק בו יותר בהרחבה בהמשך, והנושא של ברכת המינים. זה מופיע בהתחלה, שהוא כאילו חורג מהסדר של 18, זה יהיה עיקר סוגייתנו. בגמרא זה כ"ח עמוד ב' משנה, עד כ"ח עמוד א', כל הסיפור של ברכת המינים, עד שמתחילים לעסוק באביננו וכו'. טוב, אבל ככה, מה שביקשנו כפתיחה, לעסוק טיפה בפרשת שבוע בארבע חוקותיי, ככה כמה נקודות. יהי רצון מלפניך, אדוני, אלוהינו ולא אבותינו, אלוהינו עד כבר את הכלה על ידינו, ואין קשל בדבר הלכה. נשמחו בנו חברינו, שלא נאמר אל תמת או ולא אתה או תמה, אלוה מותר אסור ולא אסור מותר ולא קשור, חברינו בדבר הלכה ונשמח בהם. שנאמר כי אדוני ייתן חוכמה, נתיב דעת ותבונה, כליני ואביטה נפלאות מתורתך. ראשית, מבט כללי. על התהליך של ספר ויקרא, שבעצם נחתם פרשות שלנו בארבע חוקותיי. ספר ויקרא, ככה, איך קוראים לו? מה הכינוי שלו? כינוי נוסף? תורת כהנים. אלא שזה לא לגמרי מדויק, כי החל מפרשת קדושים בעצם, כבר... בעצם הספר ויקרא השתחרר מלעסוק בוודאי רק בכהנים, ואפילו לא רק בתחומי המקדש, אלא במעגלים רחבים של משמעות האמירה קדושים תהיו, משמעות הצו קדושים תהיו, כפי שמתרחש במחנה ישראל באופן רחב, הרבה מצוות של בן אדם לחברו, מאוד משמעותיות שם, כמימוש של הקדושה כפי שהיא נוכחת במחנה ישראל במובן רחב, לא רק באזור הכהונה והמקדש. פרשת אמור הדגישה את זה, המקרא קודש, המועדים שנוכחים בצורה מאוד מאוד חזקה בכל רחבי, המחנה. והפרשה שלנו בעצם ככה הולכת ומעצימה את הדבר הזה. דרך הסיפור של, אפשר להגיד קדושה, בעצם סוף הפרשות, סוף פרשת בארבע חוקותיי, סוף הספר, ידגיש את זה יותר חזק, אבל בוודאי, אז בוא נגיד ככה, עוד לפני שנשתמש במונח שרציתי להשתמש קדושה, בכל מקרה פרשת בהר, במה היא עוסקת? במצוות שנוגעות לארץ ישראל ככלל, להתיישבות היהודית, לאופן שבו האדם ישראל יושב בארץ ועובד את האדמה בה. וגם ענייני הבעלות והשייכות של ישראל, כאילו כל המובנים בעצם של ישיבת ישראל בארץ ישראל והמשמעות שלה. זה בכלל לא נוגע באופן ישיר לשאלת הקודש ואזור הקודש. אז כאמירה כללית, דבר שכבר התייחס עליו טיפה בלימוד שהעברנו על פרשת אמור, כאמירה כללית ניתן להבין שבעצם זה לא בדיוק תורת כהנים במובן של השבט הספציפי או בעלי התפקיד הספציפיים, אלא אם נוסיף מילה אחת, כהנים וישראל, או בעצם תורת, בשפה של מתן תורה, איך קוראים לזה? ממלכת כהנים, כן, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. בעצם ניתן להבין שספר ויקרא הוא תורת ממלכת כהנים, האופן שבו כל עם ישראל וכל מעגליו חי סביב מרכז הקודש. באופן שבו מרכז הקודש כמובן פועל בליבה שלו, באופן שבו מרכז הקודש, והנוכחות סביב מרכז הקודש, משליחה על כלל האופן שבו ישראל יושבים בארצם.
החותם, החריף של זה, הוא בסוף הספר. בסוף הספר בעצם עוסק, כן, פרק אף זין, כולו עוסק ביכולת של כל אדם, מה לעשות ביחס לרכוש שלו, וגם ביחס לקרקע שלו. להקדיש אותה. להקדיש. יכולת ממש להקדיש, מעבר למצוות המעשרות המחויבת, יש יכולת להקדיש. איש כי יקדיש את ביתו קודש. עד כדי, וזה ככה בעצם החותם של הפרשות, שזה כל העניין של תמורה, מסכת בסדר קודשים. מה זה תמורה? ממש הפסוקים האחרונים. וכל מעשר בקר וצאן, כל אשר יעבור תחת השבט, זה באמת מעשר בהמה. העשירי יהיה קודש להשם, לא יבקר בין טוב לרע ולא ימירנו. ואם המר ימירנו, והיה הוא תמורתו יהיה קודש לא יגאל. אלה המצוות של ציווה ה' את משה אל בני ישראל בהר סיני. זאת אומרת, ההלכה האחרונה של ספר ויקרא מביא לנו זה הלכת התמורה, שהיא חוזרת עוד, כאילו זה פעם שנייה שהפרשה חוזרת על זה, הלכת התמורה. מה בעצם הלכת התמורה אומרת? ברגע שאדם מקדיש, מה קורה? או מה הסיפור של תמורה? ספרו לי, מה קורה שם? רוצה להחליף את מה שקורה. כן, הוא רוצה להחליף, ומה הדין? ששניהם יהיו קודש. ששניהם יהיו קודש. זאת אומרת, הוא לא יכול להחליף, אבל לא רק שהוא לא יכול להחליף, גם מה שהוא דימה להחליף, הפך להיות קודש, הפך להיות קודש מכוח מה? הוא בא להחליף את הדבר שהוא הקדיש, הוא בא להחליף בדבר אחר, אבל הוא בא להחליף, שימו לב, כאילו, מאיפה מגיעה הקדושה לאותו דבר שהוא רצה להחליף? ממשהו שכבר קדוש. מהדבר הראשון שהוא הקדיש. דרך זה שהוא מנסה להדפיס, כמו, כן, זה כבר מושג שהם הלכות נדרים, שנוגעים מאוד לעניין, הוא מנסה להדפיס דבר אחר, בדבר שאותו הוא כבר הקדיש, כמובן בהקשר של קדושת הגוף, כי קדושת ממון יכולה להיפדות, דבר שהוא הקדיש לקדושת הגוף, קורבן וכו', שאמור להיקרב על גבי המזבח, אי אפשר לפדות אותו, לא רק שאי אפשר לפדות, ברגע שהתפסתי בו משהו ואמרתי, זה יהיה תמורתו, אז הקדושה שבקורבן מתפשטת ומולידה בעצם קדושה חדשה. אז לא רק שהאדם יכול להקדיש, הדבר שאותו אדם מקדיש הופך להיות בעצמו מקור, לא הקדוש, אלא לא הקדוש בפני עצמו, אלא כמקור לקדושה חדשה. עכשיו כל מה הופך להיות קדושה תקיפה, שהיא גם משוחררת מהאדם, כאילו עשיתי איזה משהו ופתאום ממש הגולם קם על יוצרו, הקדשתי משהו, בעצם מתברר שהיכולת הזאת להקדיש, היא כאילו הנחיכה, אולי אפשר לתאר את זה, כאילו זה איזה כוח, זה משהו שהוא מצד אחד מתוכי, אני לגמרי הקדשתי מרצוני, אבל ברגע שעשיתי את זה, זה כבר מעבר לי. אני כאילו יצרתי איזשהו קיום של קדושה, עומד בפני עצמו. עד כדי כך עומד בפני עצמו, שיכול להיות מקור לקדושות נוספות. אז כאילו, הקדושה מתחילה ממרכז הקודש, אבל בסופו של דבר היא הופכת להיות יכולת של כל אדם מישראל ליצור קדושה, אולי במובן מסוים אפילו ליצור מקור לקדושה. זה בעצם סגירת המעגל של ספר ויקרא, איך הקדושה הולכת ומתבררת כנוכחת וכהשראה יסודית בכלל מחנה ישראל. כל אדם ישראל יש לו יכולת להקדיש עד כדי יצירת מקור. יצירת מקור לקדושה, יצירת קיום מקדשי. זה... ככה, טוב, אני לא תכננתי, אבל זה ככה עכשיו צף לי, שדבר מיוחד מאוד, שהרב חרל"פ ככה מסביר את העובדה שבהקשר של ספירת העומר, פסח, שהוא מועד, נקרא שבת. כי הרי מה ההבדל הבסיסי בין שבת ליום טוב? שבשבת, שבת הקדושה היא מעט. השם, קדושה קבועה, ביה ופעמה, לעומת יום טוב שמקדש ישראל והזמנים, כי מקור קדושת הימים הטובים, בזה שישראל מקדש, קובעים את החודשים, ומזה נקבעים התאריכים של מקראי הקודש. אומר הרב חרל"פ, לעתיד לבוא, יתברר, וזה הסוד של ספירת העומר בעצם, שמוביל למתן תורה,
תהליך של מתן תורה, שבאופן רחב הוא גם תהליך ההתעלות של עם ישראל, עד הגילוי של העתיד לבוא, שבסופו של דבר כל עם ישראל תתגלה במדרגת משה רבנו, שהיא יכולת לייצר קדושת שבת. ומועדים של העתיד לבוא יהיו קדושים בקדושת שבת. כאילו התברר שהכוח של ישראל לייצר קדושה הוא לא פחות במעלה וחלש יותר מהקדושה האלוהית המוחלטת, אלא הוא בעצם גם כן, כאילו, הכוח האלוהי, הקדושה האלוהית התגלה מתוך עם ישראל, ומה שהתגלה מתוכם יהפוך להיות תקיף בעצמי, כמו שבת. כמו שאנחנו רואים בסוף הפרשה. ברור שבסוף הכל מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא דרך האופן שבו הקדוש ברוך הוא מתגלה, מתוכם של ישראל, שמה שהם מייצרים מגלה, מגלה את, את הקדושה האלוהית בדברים. מנחיה הקדושה האלוהית בדברים, אני חושב לכך שאנחנו הולכים להיות מקור לקדושה, כן, מה שראינו בסוף הפרשות הללו. אדם ישראל מייצר מתוכו, מוליד מתוכו קדושה, שהיא כבר יותר ממנו. היא הופכת להיות כאילו מקור קודש בפני עצמו. לא, אבל הם לא סתם קיצו את החגים. קבעו שזה יום טוב וזה יהיה עכשיו וזה יהיה עכשיו. הכל כתוב, לא? כן, אבל היכולת לקדש את החודשים, זה הכוונה שגם זה בצורה קצת מוגבלת, אבל אם בסופו של דבר קביעת הלוח היא מסורה ביד ישראל שמקדשים את החודש. ויש בידם להחליט שהם מעברים חודש, או לא מעברים חודש, מעברים שנה, לא מעברים שנה, כמובן בגבולות מסוימים, אבל בתוך הגבולות האלה יש להם יכולת להחליט, ולדחות ביום, להחלים ביום, וכו'. אני יש לה תמורה, כאילו, אני אנסה לדעת לעצמי את הסיטואציה בראש שלי בין המעבד המקדש, וכאילו, הוא לקח איזה, כאילו, הוא אמר, הרי זה קורבן, שהוא רוצה להקדיש אותו, ואז פתאום הוא אומר לעצמו, אה, לא, זה קורבן משובח, אני רוצה להחליף אותו, ואז מה, ואז הוא בא לרב, ואז הרב שלו אומר לו, אין. לא בא לרב, אם הוא רוצה, הוא בא לרב, אם הוא לא חושב אולי שהוא... לא, אני לא יודע להגיד. כן, ואז הרב שלו אומר לו, לא, ואם אמרת, אם כבר ניסית להחליף, ואמרת, הרי זה תמורתו, זהו, שניהם קדושים. זאת אומרת, התגלה בתוכך איזשהו כוח אלוהי של יצירת קדושה. כאילו הרם מתקן אותו על הרעות שלו, אם נרדם כאילו כבר הקדיש. כן, אבל מתקן ואומר לו, זהו, שניהם קדושים. אם הוא כמובן רק רוצה, אז ילמד אותו רבו, שאי אפשר. אי אפשר לפדות, שוב, דבר שהוא קדש בקדושת הגוף, זאת אומרת קורבן. אם הקדשתי רכוש, אז יש אפשרות של פדיון, ואז הקדושה עוברת לדבר החדש ומשחררת את אותו רכוש שהוקדש. על כל פנים, זה כמו, נחזור למה שאמרנו קודם, שזה סגירת מעגל. איך בעצם ספר ויקרא, הוא הולך ומגלה, או הולך ומתאר לנו, איך מרכז הקודש הוא לא רק איזה ליבה סגורה, אלא הוא בעצם לב החיים של עם ישראל כולו. והנוכחות שלו בתוך חיי ישראל יוצרת מעגלי קדושה רחבים, עד כדי יכולת להקדיש. גם הפרשה של השמיטה, לאור זה אפשר להבין, גם פרשת השמיטה, והמפגש עם הארץ, והחובה לקיים שבת הארץ כל שנה שביעית ויובל כל שנת 50, היא קשורה לכך שחיי ישראל והקשר שלהם לאדמה ועבודת האדמה שלהם היא לא רק פרויקט יצרני אנושי וכוח האדם לפתח את עולמו והבעלות שלו פרובו מלות הארץ לחיפשועה, אלא היא קשורה בשמיטה, כן, מפני מה, כאילו ככה, מה העניין שמיטה אצל הר סיני, כן, זה בדיוק העניין, כן, שהר סיני, וזה מדהים פתאום עכשיו בתקופה של ספירת העומר, פתאום אנחנו רואים כמה יובל, זה סוג של ספירה שהיא מאוד מאוד זהה, בספירת העומר לקראת הר סיני, איך העמידה מול הר סיני ומתן התורה, קבלת התורה, מכוננת מפגש של קודש, של אדם ישראל עם הארץ. מפגש של קודש, המשמעות שלו, להכרה בזה, כי לי הארץ, כי תרים ותושבים אתם עמדי,
ושאני חווה את הארץ ופוגש אותה כאיזשהו עומק אלוהי, שאני מקבל רשות, כאילו בהרבה מובנים, לעבוד אותו, אבל יש לו גם, אפשר אולי ככה להבין את זה, יש לו גם עומק בפני עצמו, שתובע ממני איזושהי מערכת עדינה של עבודה באדמה ומעורבות בה וייצור בה, אבל גם הרפאיה. ואיזו עמידה נוכח, איזשהו כאילו שחרור של הארץ, לבטא את השייכות שלה להשם. אז אני לא לגמרי בעלים על הארץ. אני באיזשהו מובן גם חווה את עצמי כגר ותושב בתוך ארצו של השם. וזה את הנוכחות הזאת של, והמשמעות של מצוות השמיטה כסוג של גירות וכעידון הבעלות והאחיזה של אדם ישראל בארץ, בצורה מאוד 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 חריפה, בולטת לנו בתחילת פרשת בחוקותיי. ששם בעצם, כאילו מתוארת כל מתואר איזשהו אופן של, ברכה וכללה, מה שיופיע בחריפות יותר במעמד הבפר הכללה שגיטבו, שגם הוא ראשית הכניסה לארץ. אבל, אז באיזשהו מובן בסיסי, שזה גם קשור, קודם כל לזה, שחיי ישראל בארץ מותנים, במה? הנוכחות של עם ישראל בארץ תלויה בקיום מצוות השם. אבל כאילו המוקד של המצוות מנקודת המבט של פרשת בחוקותיי, כאילו מה המצווה העיקרית שהגלות מחפרת על היעדרה? אז תרץ הארץ את שבדותיה, כל ימי הושמה. זאת אומרת, כאילו, כאילו כל הפרשה פותחת בהלכתם לי בקרי, ולא, שאתם לא הולכים בחוקותיי וכו' וכו', אבל כאילו בסוף זה מתמצא באיזשהו מובן בהיעדר השמירה של מצוות השמיטה. כאילו, תמצית המצוות מנקודת המבט של פרשת בחוקותיי, שוב שימו לב, שמיטה והר סיני, תמצית המצוות בהקשר הזה מתבטאת בשמיטה. באיזה מובן שמיטה, אם גם אנחנו יודעים על שבת, בקשר אחר, שהיא כנגד כל התורה כולה, באיזה מובן שמיטה, שבת הארץ, יכולה להיות מובנת כתמצית המצוות? במקום להגיד לא שמרת מצוותיי, באיזשהו שלב הפרשה אומרת, או כפרה על זה שלא שמרת מצוותיי, באיזשהו שלב הפרשה אומרת כפרה על זה שלא שמרתם שמיטה, כאילו, וזה מתמצא הכל, זה הלוז של הדברים, איך זה קשור? שמיטה והר סיני, למה? באיזה מובן, איזה נקודת מבט, שמיטה מבטאת בעצם את הלוז של כל המצוות. אבל אני חושב שכביכול כל המצוות הן באות בסופו של דבר להכשיר את האדם מקרבת השם. קרב אל השם, יותר להתמלות בדעת ובאהבה ויראה. שמיטה זה שיא האמונה. זה ממש שיא האמונה, זה שיא קרבת השם. שמיטה עכשיו לא מגיע בשדה, אין מה לעשות, ותנה תור המון בקודש הבריות. ועל ידי האמונה הזאת, פעם וטעם, אתה יכול גם יותר להתחבר לקודש הבריך ולערות ולשאר מצוותיו, כי לא יודע, אני חושב, זה שיא האמונה. וואו. גם במצווה עצמה שאתה עושה, אז זה יבוא ממקום גבוה אחר. כאילו, אתה אומר, תמצית חיי האמונה מתגלה מכך שהאדם מרפא את אחיזתו באדמתו. ביטול, אולי השדה, בואו כל כך. כן. למה, אבל למה דווקא במצווה הזאת? למה דווקא במצווה הזאת? אני חושב שרמזתי את זה בדבר חגי, אבל בואו תפרט. באיזה מובן, באופן מיוחד, המצווה הזאת מבטאת את חיי האמונה, באופן תמציתי יותר חזק ממצוות אחרות, לפחות מנקודת מבט מסוימת. כי אתה מכיר את חיי החומר שלך. כאילו, את כל מה שיש לך. זה העבודה שלך, זה מי שתגיד, קח את כל החומר, כל מצוות החומר, זה החיים שלך. כאילו, אני יכול לתת כך 5 שקלים, ונתתי צדקה וזה, גם גבעל לפעמים, 5 שקלים, 100 שקלים, וכו' וכו'. יכול לתרום סכום נכבד, וזה משמעותי.
אני יכול לוותר על התענגות חומרית, כי יש מאכלות אסורות, יש כל מיני דברים, וזה משמעותי. אבל לתת את הבית שלך ולהגיד השם כך, זה כאילו התשתית, תרתי משמע כמובן, התשתית של החיים, עצם היציבות, את המקום שלי בעולם. אני כאילו מוסר להשם. זה, במובן הזה, זה משהו הרבה יותר בסיסי, ולכן הוא גם ניתן להבין אותו ולפגוש אותו, זה משהו מאוד מקיף. זה כאילו מה המשמעות של הנוכחות שלי בעולם ושל כל עצם המגע שלי עם המציאות. זה לא שאני נותן חלק, אני בעצם נותן את הבסיס. זה כאילו מרפא מהבסיס ומכיר בו כנוכחות אלוהית, כחסד אלוהי, שמעת השם אני מקבל את הזכות לאבד אותו ולהצמיח אותו. זה לא שלי. איזשהו מובן של אני המלך. ושימו לב איך, וכאילו אם אני לא מקיים את זה חלילה, אם עם ישראל לא מקיים את מצוות שמיטה חלילה, אז איך זה בא לידי ביטוי באופן הלא רצוי, לכתחילה? שהארץ לא מצמיחה. הארץ לא מצמיחה, ובסוף מה עם ישראל, מה קורה לעם ישראל? אצל הגלות. כאילו הגלות היא המימוש בצורה לא שלמה ולא רצויה, מימוש המאוד דיעבדי של אותה איכות של שמיטה. אז זה כאילו, או שאתה שומר שמיטה או שטרח, זה נופל עליך, מתפרץ במציאות שלך כגלות. אז אולי אם... שימו לב בעצם התורה אומרת את זה, כי התודעה שאיתה אתה צריך ומוזמן לפגוש את הארץ היא, כמו שאמר הפסוק, כי לי הארץ, כי גרים ותושבים את הממדים. זאת אומרת, גם כשאתה בארץ ואתה מקיים מצוות, זה אמירה קצת קשה, ואני חושב שאם נקשיב לה, נדע להבין אותה בצורה עמוקה, וגם כל העולם של תורה ומצוות ביחס לחיים ולישיבה בארץ, הוא מפנים אל תוכו באופן הנכון סוג של גירות, יותר חריף, אתה צודק, יותר חריף, סוג של גלות, במובן מסוים. למה זה סוג של כביכול חלילה גלות? ובאיזה מובן זה כאילו לוקח איזה תמצית פנימית מהמציאות השלילית של גלות, ומפנים אותה באופן הנכון בתוך חיי ישראל בארץ. באיזה מובן, זה פורט על אותו מיתר. גם פה אתה צריך להרגיש שאתה לא שלך. כן. כאילו אני לא, זה ככה, אני עובד זה בשם מורי ורבי הרב שגר, אני צדיק לברכה. שכאילו התודעה של עם ישראל בארץ זה לא תולדה של ילידים, זהו, אני אבן מאבני המקום. כמו שבראשית הציונות היו כאלה שרצו, לא יודע ממש בראשית, אבל תחילת המאה, בכל הייתה תנועה כנענית שהתפתחה בארץ, שכאילו רצו לשלול את היהודי של הגלות דרך ניסיון להגיד, אנחנו לא יהודים, אנחנו כנענים, כאילו. אנחנו אבן מאבני המקום, תמיד היינו פה. אבל עם ישראל לא תמיד היה פה. עם ישראל, קודם כל בראשית הסיפור, לצורך העניין, עם ישראל נולד בארץ ישראל? איפה נולד? נולד במצרים. אם נלך לאבותינו, אז נולד באור כסדים, כאילו. ראשית הזיקה של עם ישראל לארץ נולדה מכוח ציווי אלוהי שפותח במילים, לך לך, לא... תהיה איפה שאתה וזה לנצח. זה יותר גבוה, לא? נדבר. כאילו, כי זה לא בא מכוח, לא יודע, סתם ממקרה. אלא זה ציווי, זה משהו, זה ככה, אלא זה משהו יותר גבוה, זה מישהו, זה קוד שבו אומר לך, דרך למה כן ציוויתי אותך, לא במקרה. נכון, גם מבחינה אנושית, זה תנועה, תנועה, להתמסר. בציווי השם ומכוח ההתמסרות, לא, להפך, דברו. ומכוח ההתמסרות, אז זאת, ומתוך ההתמסרות לצו השם,
להתקשר אל הארץ. כאילו, הקשר בין עם ישראל לארץ הוא לא קשר נתון עובדתי, כמו יליד, הוא לא חלק מהטבע הגולמי, הוא פרי של ברית. זה איך הרב שרקי אומר, נולה ארץ ישראל היא לא המולדת, היא הראיה. אז יש גם ביטויים בתורה של... נכון, כאילו בתורה לפעמים מופיע ארצי, אל ארצי ואל מולדתי אלך, שאומרים אבותינו, זה דווקא המקום שממנו הם באו. זאת אומרת, זה לא נכון כל כך לזהות את הקשר בין עם ישראל לארץ ישראל כמו מולדת של שאר האומות. אני אומר, אני לא בדיוק מולדת, היא יותר... לא מדויק. במובן יותר נכון, אני לא זוכר, יכול שיש בתורה גם מקומות שמופיע מולדת לגבי ארץ ישראל, אני לא זוכר כרגע, זה לא כזה סליחה שהוא בית, אבל נראה לי שהעומק של מה שהרב שרקי אומר הוא משמעותי, כאילו בוודאי שזה לא מולדת קלאסית. זה התמסרות לברית. זאת אומרת, זה לא כמו הקשר בין אדם למולדת, זה כמו קשר בין אדם למי? איפה נולדתי? למי אני קשור באופן שנולדתי ממנו? להורים שלי. אבל באמת ארץ ישראל זה לא כמו קשר שלי להורים שלי, זה כמו קשר שלי לזכו בקרוב. אשתי. לאשתי, בעזרת השם. זה קשר של ברית, קשר של התמסרות, שלא טבע נתון מרוב. אבל הרב, כאילו, גם לכל האדם הראשון היה בארץ. שאלה טובה, ומצד שני, ברגע שהוא לא קיים את הציווי, נכון, גם שם יצא לגלות, אדם הראשון יצא לגלות, והחיבור, היכולת מחדש לשוב לגן עדן, אתה צודק, לאיזשהו גן עדן של שורשיות ותחושת שייכות, היא עוברת דרך נאמנות נאמנות לצו השם, זה מאוד משמעותי. אולי זה בא להגיד, אנשים אומרים, תשמע, לא מרגיש את האהבה לארץ, כן, כי זה לא... אם אתה לא תשקיע בה, אז לא... אתה לא תטייר, תכיר אותה לעומק הזה, אז לא... זה לא יקרה בשום דבר, צריך להשקיע, זה לא מולד בך. נכון, אבל פה זה אפילו יותר מזה, זה לא רק תשקיע בלהרגיש כמה אני שייך, אלא זה תשקיע גם בלחיות חיים ראויים בארץ, וחיים שמכירים בזה שיש בהם את הדופק הזה של ימי עבודה וימי שמיטה. של איזושהי הכרה בזה, שיש כאן איזשהו, יש כאן איזו נוכחות בפני עצמה, עם העבר למובן שבו אני הבעלים, עליה. אני שומט את הארץ פעם בכמה זמן, ואני מכיר בזה שהשייכות שלי אל הארץ היא ביד השם, היא קשורה באיזושהי זיקת עומק, שהיא לא בעלות, אגרסיבית. אז... זה האופן שמנחיח בעצם את תודעת הקודש בתוך חיי עם ישראל, בארצו. בסופו של דבר, המקום הזה הוא קשור גם ליחס מוסרי, אל הגר, אל היתום, אל האלמנה, שבעצם השמיטה קשורה גם בהייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולאמתך, בעצם גם לחיה אשר בארצך, זה שוויון לא רק אנושי, אלא גם שפה שם שגם. שיהיה צדיק לברכה, שוויון אקולוגי, כל כולם שותפים, שזה מאוד מזכיר את גן עדן, החוויה של גן עדן. אז מסתבר שמתוך ההפנמה של השמיטה, גם מתבררת הזיקה המוחלטת מאת השם, של האדם מישראל לחלקו בארץ, שמתגלה דרך מה קורה בסוף, אחרי כמה שמיטות, יובל, שבתם, איש על אחוזתו, איש על משפחתו. כאילו, הקשר האלוהי של האדם לאיזה שמר במות בארץ ישראל, שגם הוא מעבר אליו, הוא נתון, כוח הגורל של חלוקת הארץ, מתגלה דווקא דרך השמיטה. וואו, טוב, אני אומר את זה, כאילו חשוב, זה כמובן שבעזרת השם עוד, ככה, תמיד יש מה עוד להרחיב, לא דווקא לי יש מה עוד להרחיב, כן, בתורה, לתורה יש מה להרחיב, אבל נראה לי שזה מבוא ככה משמעותי, מבוא משמעותי לפרשה,
ולאופן העמוק העדין של היחס בין אדם ישראל לארץ ישראל, עד כדי כך שוב, כמו שאמרנו, בסופו של דבר ההפנמה של הנוכחות הזאת, היא דווקא ביטוי מאוד מאוד עמוק לשייכות, אבל תמצית הבעלות של אדם ישראל על הארץ, זה איש כי יקדיש את ביתו, היכולת להקדיש. במובן הישראלי, תמצית הבעלות מתבטאת ביכולת להקדיש. ברגע שאני מבין את הזיקה של מפנים, את הזיקה שלי אל הארץ כזיקה מכוח דבר השם, ממילא זה מתרגם את כל מושגי הבעלות ככאלה שמתמצים, הביטוי הכי חריף שלהם, ביכולת להקדיש. מה המשמעות של זה שמשהו שלי? המשמעות הכי חריפה של זה שמשהו שלי, אני יכול להקדיש אותו. יש סוגיה חזקה במסכת בבא מציעא, סוגיה מפורסמת, ונכתבו עליה המון דברים, סוגיית כפו כהן, זה חגיגה לכהנים, סוגיה. הסיפור שם הוא על שני אנשים, כפו כהן זה שובר על בכור, אבל הסוגיה שפותחת כל הדיון, זה שני אנשים שרבו על בית מרחץ, ואז אחד מהם אמר, אתה יודע מה, אני מקדיש אותו. כאילו, מה זאת אומרת, אני מקדיש אותו, זה כמו גם לי, גם לך לא יהיה, אתה מקדיש אותו, אתה לא תוכל ליהנות ממנו. אבל זה כאילו איזה ניסיון להגיד, אתה יודע מה, אני אוכיח איך אני יאגן את הטענה שלי שאני בעלים באופן בלתי מעורער, אני אקדיש אותו ואז בוא נראה אותך. אני כאילו אחליט את זה במציאות. אני אקבע שהדבר הזה קדוש, עכשיו מספק או לא מספק, לא משנה, אתם כול, פרשו ממנו כולו רבנן, ואז ייזכר לעולמי יד שמי יקדיש את ה... את הבית מרחץ הזה, ולכן אף אחד לא מתייחס, לא מתקרב אליו. אני, אז כנראה שאני הבעלים. זה כאילו... זה מה שלעדים קטנים מלווים בה, הקדשתי את ארתי. זה בערך ככה. בערך ככה, מזל שילדים קטנים, ואין קדושתם מקדש. לפעמים גם מבוגרים, כידוע, מתנהגים כמו ילדים קטנים, השם יזכך אותנו. על כל פנים, זה נראה שזה הסיפור שם, כאילו שאדם... אני מנכיח את הבעלות שלי דרך זה שאני, מקדיש. אלה זה כמובן באופן לא מתוקן, אבל באופן עמוק בסוף הפרשה אנחנו רואים שזה הביטוי, תמצית הבעלות מתבטאת ביכולת להקדיש בסיפור של עם ישראל. דבר מדהים. דבר מדהים. וואו, איזה יופי. קודם כל, כמובן שנזכה להיפתח אל הקודש, לקראת חיי קודש. ספירת העומר היא גם סוג של הקדשה, במובן נוסף של כל יום, כמו ימים הטובים שדיברנו עליהם. להבנה של כל יום, מפגש איתו כסוד אלוהי. אבל באמת נראה לי שיש תקופה, כל האיכויות הללו של שמיטה ובתקווה ותפילה גם היובל, נראה לי שמאוד מאוד נוכחים בתקופה הזאת שאנחנו עוברים, בטלטלה כזאת של כל החודשים האחרונים. כי בסופו של דבר, כאילו, שמטנו משהו. אנחנו מין, כאילו, פחות נוגעים אחד בשני, פחות מחבקים, פחות, כאילו, אז לאט לאט ברוך השם דברים הולכים ונפתחים, כנראה זה גם זה ש... שאנחנו עוברים, יש איזה תיקון שהולך ומתרחש, אבל צריך גם להיות לבקר, דומה לי שזה גם בזמנה להיות מודע לזה, וכאילו, באמת לעבור עם זה איזה תהליך פנימי, ולא רק לחכות שזה יעבור. כאילו, הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו משהו, מה קורה כשדודה שלי, כאילו אומרת לי, הבן שלי חזר מהצבא, אני לא חיבקתי אותו כמו שאני, דודה, אתה מכיר אותה, לא חיבקתי אותו, לא חיבקתי אותו כמו שאני מחבקת אותו תמיד, כאילו. וואלה, טוב, היא יותר מבוגרת מזה, כאילו, צריכה יותר לשמור על עצמה. וואו, כאילו, עד כדי כך, אבל בוודאי בין חברים, בין, שהם לא ככה בתוך הגרעין המשפחתי. זה משהו נורא חזק, בטח בתור צפתים, בכל היום מחובקים אחד לשני. זה כאילו, וואי, כאילו מה קורה פה בספר תורה, וזה, כאילו. זה לא פשוט. אפשר
להיפתח לזה כאיזושהי תנועה של שמיטה, כאילו באמת משחררת את הדברים, להיות באמת תנועה שיש בה גם הרבה עירה, גם הרבה כבוד, וגם עבודה של הימים האלה, של כבוד הבריאות, כאילו לתת לדברים מקום כעומק בפני עצמו, שלא תמיד, לא תמיד יש לי את הזכות לגעת בו. יש בו איזה משהו בלתי נגיע. וכל המערכת של טהרה שקשורה בהרחקות, גם בהרחקות, היא קשורה באיזה, כאילו, איך איזה זהירות ואיזה מכוונות למגע. זה לא מובן מאליו שאפשר לגעת. אבל בעזרת השם התפילה היא שבסוף כאילו, אפשר שיהיה גילוי פנים, שנוכל לגמרי לשוב ולגעת, אבל יהיה בזה את ההבנה העמוקה של וואו, כאילו וואו, יש כאן איזה זכות ואיזה חסד שהם כלל לא מובנים אליהם. ככה נוכל לקדש את הקשר בינינו, לתת לקדש ברוך הוא לפעמים מתוך חוק הידוע, גם בין איש לאישה, כאילו יש זמנים שהם לא יכולים לגעת אחד בשני גבעל. זה נראה, זה ממש היה דימוי שעלה כזה מההתחלה, כאילו הקדוש ברוך הוא זה שם את כולנו בדיני הרחקות, זה שבאים להתאין את האהבה, ליצור בה תהליכי התארות, ולהתאין אותה בעומק חדש, בעזרת השם כי נזכנו תוך זה לגילוי פנים. תודה רבה, מתוקים. תודה רבה. בשמחה, ממש, ממש, ממש.